גם שאתה ערב טוב. ערב טוב. שוב אנשים פה מתכנסים בכיכר רבין, שוב מנסים, ובינתיים גלעד עוד לא חזר. למרות זאת, אמרת תודה היום. כן, אנחנו אמרתי שהתמיכה הזאת של הציבור הרחב היא מאוד משמעותית, מאוד, מאוד מחזקת אותנו, ואני מקווה שגם משדר את המסר לפוליטיקאים. מסר לעולם? תראה, מסר בעיקר למקבלי החלטות פה בארץ, שהם המפתח נמצא חלק מהעניין נמצא אצלהם, כן? כמובן שיש גם צד שני לכל דבר. מאחלים לך בכל זאת שנה טובה וגמר חתימה טובה למשפחה, ומקווים שגלעד יחזור קרוב. שנה טובה, תודה, גמר חתימה טובה, תודה. תודה. בעוד כמה ימים, יום כיפור, אלפי ישראלים היום באו להגיד סליחה לגלעד שליט. שמענו פה שירים, שמענו פה אומנים, ובעיקר שמענו את נועם שליט שמחכה לגלעד. אנחנו פונים פה לכל העולם, לקהילה הבינלאומית, לאירופה, לצרפת, לארצות הברית, לכל מי שיכול לעזור, נא לשחרר את גלעד שליט, מחכים שגלעד יחזור הביתה.